שלום לכם. בחודשים האחרונים שר האוצר ואני קיימנו התייעצויות, דיונים ורעיונות עם ארבעה מועמדים מצוינים לתפקיד נגיד בנק ישראל. אני חושב שקשה למצוא אנשים יותר מוכשרים, כל אחד בתחומו, כל אחד מביא משהו מיוחד. לכן ההתלבטות הייתה קשה ורצינית. ואני שמח לבשר לכם היום שהחלטנו שפרופסור אמיר ירון, מאוניברסיטת וורטון בארצות הברית, הוא המתאים ביותר לתפקיד נגיד בנק ישראל. פרופסור אמיר מכהן כפרופסור למימון באוניברסיטת וורטון, למנהל עסקים, אוניברסיטה מאוד ידועה, מן הטובות בעולם. הוא נחשב לאחד המומחים הגדולים בעולם. אימון, תמחור נכסים והשקעות. מודל בנסל ירון, אותו הוא פיתח עם פרופסור בנסל, התמקד בסיכונים לטווח ארוך. הוא נחשב לאחד המודלים המובילים בתמחור השקעות. המודל הזה זכה בפרסים יוקרתיים, סוכר בוועדת פרס נובל בכלכלה ב-2013, כאחד המודלים שהשפיעו על זוכה פרס נובל, פרופסור הנסן. שהשתמש בין השאר במחקר הזה של פרופסור ירון. פרופסור ירון הוא גם חוקר אורח באוניברסיטאות המובילות בעולם, בקרן המטבע העולמית, בבנק הפדרלי של פילדלפיה, וכמובן גם בבנק ישראל. אני חייב להגיד כאן שהוא שמר על קשרים רצופים בכל השנים הללו, עם המערכת האקדמית בישראל, וגם, כפי שאתם רואים, עם בנק ישראל. ולא פחות חשוב מזה, הוא שירת במשך 5 שנים, כקצין באגף היועץ הכלכלי לרמטכ"ל. עכשיו אני אגיד לכם, מה שחשוב כאן, הוא מביא יכולת אקדמית מן הגבוהות ביותר בעולם, אבל הוא גם עסק hands-on בהזזת כסף ממקום למקום. למה זה חשוב? אני אומר לכם שזה חשוב. שר האוצר יסביר לכם למה זה חשוב, כמי שאכן נגע בבעיות כלכליות באופן מעשי, זה כמו ללמוד לרכב על אופניים. אלה דברים מאוד מאוד חשובים. השילוב הזה הוא בעיניי חשוב מאוד. אני מוכר לכם כמי שחשב תמיד שצריך לחפש את הכישרונות הגדולים ביותר ברחבי העולם. אני בזמנו המלצתי על הבאתו של פרופסור סטנלי פישר כנגיד בנק ישראל. אני ניסיתי, ואני מספר לכם את זה אם לא ידעתם, להביא גם את לארי סמרס, אחד הכלכלנים הגדולים בעולם לתפקיד הזה. ודיברתי גם עם אחרים, שמות לא פחות מוכרים לכם. ואני חושב שחובתנו לחפש תמיד את הכישרונות הגדולים ביותר המצויים בשטח. ואני שמחתי מאוד שפרופסור ירון נענה לבקשה של שר האוצר ושלי לבוא הנה. הוא שמר, כפי שאמרתי, כל הזמן קשר עם מדינת ישראל. ואני מזכיר לכם שבבריטניה ממנים פעם אחר פעם נגיד שהם הביאו מקנדה. כי התפקיד הזה מחייב כמובן את היכולת לרתום את האנשים המוכשרים ביותר. אני מאמין שפרופסור ירון יוביל את בנק ישראל באחריות, במקצועיות, בתבונה גדולה, בהבנה של הכלכלה החדשה, ומנגד יאפשר את היציבות של המערכת הפיננסית, המערכת המוניטרית הישראלית. המערכת הזאת צלחה בעשור האחרון את המשבר הגדול לפני עשור, צלחה אותה בהצלחה יתרה, ואני בטוח שבהנהגתו היא גם תמשיך לעמוד באתגרים הללו ולאפשר את המשך הצמיחה והתנופה האדירה של כלכלת ישראל. שר האוצר ואני עמלים כל הזמן על פיתוח הכלכלה, על הזנקתה, על רפורמות חדשות, ובאותה מידה אנחנו רוצים להבטיח שברשות בנק ישראל עומד אדם עם יכולת גדולה, עם עצמאות, עם יכולת מקצועית מן השורה הראשונה. אני חושב שפרופסור ירון עונה על כל הקריטריונים הללו. ואני מבקש בהזדמנות הזאת גם להודות לנגידת בנק ישראל,
קרנית פלוג, על השירות המסור והמצוין שלה, מתוך הערכה עמוקה, וגם מתוך הבעת תודה בשם כולכם. תודה רבה. שר האוצר, בבקשה. תודה רבה. אז כפי שאמר ראש הממשלה, הבחירה היא בפרופסור אמיר ירון. אכן, היו ארבעה מועמדים מצוינים, באמת מצוינים. הייתה בחירה קשה והתלבטנו וחשבנו לסיים את זה לפני החגים, ואחר כך חשבנו והפכנו ובדקנו. אני חושב שנעשתה פה עבודה מאוד מאוד יסודית, מאוד אחראית, וכפי שמנה פה ראש הממשלה, התפקיד שלנו זה להסתכל קדימה. אנחנו לא בוחרים בנגיד שיפתור את המשבר של 2008. אנחנו בוחרים בנגיד שאם חס וחלילה יהיה משבר ב-2024, אז יהיה אדם הנכון במקום הנכון, כדי באמת לעמוד באתגרים האלה. ופרופסור ירון, מבחינתנו, נמצא האיש המתאים לעמוד במשימות האלה. תראו, כלכלת ישראל בשנים האחרונות באמת הגיעה להישגים שלא ידענו בעבר הישגים מהסוג הזה. צמיחה, וגם היום התבשרנו שגם הבנק העולמי מעלה את תחזית הצמיחה. אתמול התבשרנו שהאבטלה ירדה. הבוקר אני מגיע ממפעל רב בריח, 5 קילומטר מסדרות, אדוני ראש הממשלה, שהתרחב לעוד 25 דונם. נתנו לו בהתחלה 31 בתחילת הקדנציה, עכשיו עוד 25, ובהבשלה מלאה הוא מגיע ל-93 דונם, 1,600 עובדים. ככה נלחמים באבטלה. לראות, אדוני ראש הממשלה, תעשיין, שיכול לקחת את המפעל שלו ולהקים אותו במקום אחר, בכוח עבודה יותר זול, מחליט להיות באשקלון, 5 קילומטר מהגבול, ולהיחשף, איך הוא אמר לי היום, השר כחלון, לא בלונים, לא בלוני תבערה, לא קסאמים, ולא יחיא סנואר, אף אחד לא יזיז אותנו מפה. אנחנו נתקעתת ונתרחב ונתרחב ונתרחב. זה פשוט מחמם את הלב לראות את הציונות הזאת, אבל מצד שני, זאת מלחמה באבטלה. עידוד השקעות הון, הקצאות קרקעות שאנחנו נותנים בשנים האחרונות, זאת מלחמה באבטלה. ומיותר לציין מה זה אדם מובטל. מיותר לציין מה זה אדם מובטל. זה אדם שמאבד את הכבוד העצמי, את הביטחון העצמי, מתוסכל, הוא ומשפחתו, או היא, זה אותו דבר. גם אישה שהיא מובטלת, זה אותו דבר. ולכן חשוב לנו לבחור אנשים בראשי מוסדות כל כך חשובים וכל כך משמעותיים בכלכלה הישראלית, אנשים המתאימים שימשיכו ללכת איתנו יד ביד לכיוון האתגרים, ויהיו אתגרים. אומרים, אין מה לעשות, תמיד יהיו אתגרים ותמיד תהיינה משימות שנצטרך לשלב ידיים כדי לפתור אותם. בשנים האחרונות, כפי שאתם יודעים, ואתמול התפרסם או שלשום אצל החשב הכללי, ההוצאות האזרחיות עלו, וכשאנחנו מדברים על הוצאות אזרחיות, זה יותר עובדים סוציאליים, זה יותר שיתנו שירות לשכבות החלשות, זה יותר אחיות שיתנו שירות בבתי חולים, זה יותר רופאים, זה יותר מורים טובים, זה צפיפות בכיתות, זה צהרונים, זה שירותים אזרחיים לאזרח, אבל כדי שאזרח יוכל לצאת לעבוד ויוכל לקיים קריירה נורמלית. לצד, ואני אומר את זה, אני חושב באחריות גם ראש הממשלה יאשר את זה, אפשרות לצה"ל להתעצם כמו שהוא לא ידע בשנים האחרונות. צה"ל מקבל מאיתנו את כל הגיבוי ואת כל מה שדרוש לו כדי להתעצם וכדי באמת למלא את המשימות שלו בצורה הטובה ביותר. על זה יעיד הרמטכ"ל, ראש הממשלה בקבינט, אנחנו לא נסתר מעינינו הצורך הביטחוני והאיומים שיש סביבנו, ולכן צה"ל ומערכת הביטחון מקבלים את כל מה שדרוש להם כדי למלא את המשימה בצורה הטובה ביותר. עם המינוי של נגיד הבנק, אני מאחל לו, לפרופסור ירון, באמת שימשיך איתנו ויהיה חלק בוא נאמר, מהמהפכה שהולכת ומתרחשת, וכפי שאמרתי, אנחנו מסתכלים קדימה, צופים פני העתיד, ויחד איתו, ואני בטוח שפרופסור ירון ייקח חלק יחד איתנו בהמשך של ההובלה של הגדלת הצמיחה, הורדת האבטלה, הורדת החוב תוצר, כל נתוני המקרו המרשימים שיש לנו, אנחנו לא עוצרים כאן. יש לנו כוונה להמשיך בשנים הבאות ולהמשיך להזניק את הכלכלה, להמשיך לצמיח את הכלכלה,
יחד עם, עם המנהיגות החדשה שתיכנס בימים הקרובים, אני מניח, לבנק ישראל. אני רוצה להודות לדוקטור קרנית פלוג באמת על השנים, 3.5 שנים של עליות ומורדות, אבל זה בסדר, זה חלק מהחיים, אנחנו לא תמימים, תמיד יש מתחים, אבל בסך הכל מדובר באמת בנגידה שעשה את העבודה בדרכה, באמונתה, לא תמיד בדרכי ובאמונתי ובדרכם של אחרים, אבל בכל זאת, מילתה את התפקיד שלה, אנחנו סיימנו כרגע את הסימקת הקדנציה, ואני מודה לה מעומק הלב על כל התרומה שלה, ומאחל לה כמובן הצלחה בהמשך הדרך, ואני רוצה גם להודות לראש הממשלה על שיתוף הפעולה באמת ועל המעורבות ועל מה שנקרא ההפריה הדדית בנושא הכל כך חשוב הזה, שמעט שמרנו אותו מספר חודשים, אני חושב בצורה דיסקרטית, שמרנו גם על כבודם של המועמדים, באמת מועמדים, כל אחד יכול מהם להיות נגיד, באמת בלי מאמץ בכלל. אבל בסוף יש כיסא אחד ויש 4 אנשים, צריך לבחור אחד, זה לא אומר שהשלושה פחות טובים, אבל זה מה שהוכרע, ולכן גם אדוני ראש הממשלה, אני מודה לך על השיתוף פעולה, אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב, אני חושב שזה גם משדר החוצה, שיש הנהגה מלוכדת, הנהגה אחראית, הנהגה שמבינה את הצרכים ולא תמיד צריכה להתלהם, ומי מוריד ידיים אחד לשני ומי שובר ידיים, מיותר, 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 וגורם נזק. ולכן אני חושב שהוכחנו פה בבחירה של הנגיד, כיצד אפשר לעבוד בשיתוף פעולה, לטובת מטרה אחת, מדינת ישראל, וזה מה שעשינו. תודה רבה. כן, בבקשה. אני מעולם לא קבעתי לגבי עצמאות הבנק. הבנק הוא עצמאי. לא קבלתי על כך, אלא הפוך. אנחנו במידה רבה בתקופת הממשלות בראשותי, אנחנו הנהגנו אפילו סדרים, ומנהלנו אפילו חקיקה שהעצימה את העצמאות הזאת. ועם זאת, עם הצורך לבנק עצמאי, אתה רוצה כמובן שיהיה תואם, כפי שאמר שר האוצר בצדק, שיהיה תואם ככל הניתן בין המשולש הזה של ראש ממשלה, שר אוצר ונגיד בנק ישראל. אלה בעצם קברניטי הכלכלה, הנגיד בתחום המוניטרי, או הנגידה בתחום המוניטרי, וראש הממשלה ושר האוצר בתחום הכלכלי. אתה רוצה שיהיה תואם ככל הניתן. אני חושב שהיה תואם גם עם דוקטור קרנית פלוג, היו כמה חילוקי דעות, נכון, על שאלת המיסוי, שאלת רמת ההשקעה הציבורית. אני חשבתי ש... אפשר להגיע למטרות החברתיות על ידי צמיחה, קודם כל העצמת הצמיחה. ופה ושם היו גם שאלות ודיונים בעניין הזה, אבל אני חייב להגיד שבסך הכל, אני חושב שעבדנו, כפי שאמר שר האוצר, היו לפעמים חילוקי דעות, מכאן ומשם, אבל עבדנו בהצלחה והתוצאות של המשק מוכיחות את זה. פרופסור ירון, אני בטוח שיהיה חלק מצוין של המשולש הזה, ואני חושב שיש כאן הזדמנויות גדולות למשק הישראלי. שר האוצר ציין בצדק הישגים גדולים שלנו עד היום. הנתונים של היממה האחרונה מוסיפים להוכיח את זה. זו הצלחה, זו הצלחה גדולה. היא לא, אתה תסתכל בסביב בכלכלות העולם ורואים כיצד ישראל בולטת. אבל אנחנו צריכים להבטיח את זה בעתיד. אנחנו עומדים בפני שינויים כבירים. והשינוי הראשון הוא השינוי הבסיסי בכלכלת העולם של מעבר לכלכלה, לדיגיטציה. הדיגיטציה יוצרת בעיות להרבה כלכלות ויוצרת לנו הזדמנויות אדירות. אנחנו מייצרים כלכלות חדשות, יש מאין. תעשיית הרכב, הרכב האוטונומי, אנחנו קוראים לזה, תעשיית רכב, תעשיית הסייבר, תעשיית הבריאות, בריאות דיגיטלית. וכדומה, אלה תעשיות חדשות לגמרי
שלכאורה צומחות יש מאין, אבל למעשה הן צומחות מהמפגש הזה במסד נתונים ענק, ביג דאטה, אינטליגנציה מלאכותית וכישוריות. זה צירוף של שלושה דברים שיוצרים דבר גדול שבו לישראל יש פוטנציאל ענק. זה יאפשר לנו להמשיך צמיחה של 4%, אנחנו מקווים אפילו להגיע ליותר. כשאתה עולה כבר בתל"ג לנפש, אתה מגיע לתל"ג לנפש עכשיו לפי קרן המטבע הבינלאומית, 42 אלף דולר לשנה, יכול להיות זה פחות, אבל לא הרבה פחות. ואנחנו רוצים להמשיך את המגמה הזאת, לכן אנחנו רוצים להשתמש בכלי הצמיחה הגדולים. אני חושב שפרופסור ירון, מהשיחות שקיימתנו, שר האוצר ואני, הוא מבין את זה מצוין. אבל מנגד, אנחנו רוצים גם לדאוג שהדבר, הצמיחה הזאת תחלחל לכל חלקי החברה, ולכן אנחנו צריכים מבחינתנו לקיים מדיניות שמשלבת את הצרכים של הציבור בישראל והחברה בישראל עם היכולת הצמיחה הזאת. אני חושב שגם את זה הוא מבין היטב, ולכן התשובה לשאלה שלך, עבדנו היטב, ואני חושב שנעבוד לא פחות טוב בהמשך. אגם את, אגם את. כן, טוב, כן. קודם כל, המינוי הזה ששר האוצר ואני מכריזים עליו כאן היום, הוא לא תוצאה של הבחירות. אנחנו כבר במובן מסוים, אנחנו לא רוצים להיות בפיגור, המועד הוא בנובמבר, אנחנו מקיימים אותו בזמן. ואין לזה שום קשר לבחירות. אני גם לא יכול להגיד לכם יהיו בחירות, משום שאנחנו עושים מאמץ לנסות לפתור את בעיית הגיוס וגם בעיות אחרות, שוחחנו עליהן בישיבת ראשי הקואליציה השבוע, והמאמץ הזה יימשך. את שאלת עוד שאלה לגבי הרצון ללכת. אם נמצא דרך, אנחנו נשמח להמשיך לסוף השנה, זה ייתן לנו כמעט 5 שנים. אם נצליח לעשות את זה, ואם לא, אז נאלץ ללכת לבחירות, אבל אני חושב שזה עוד שאלה פתוחה. זה הכל? זה כל השאלות שיש לכם? א', אתם לא חייבים להגביל את זה לי, אתם יכולים לשאול גם שר האוצר, אבל אני לא מגביל אתכם, בבקשה, כן. יש לך, כן, זה שמו של פרופסור רמי בלכר, שהוא... ממש לא. לא, לא רק שלא דילגנו עליו, אנחנו התלבטנו בצורה רצינית לגביו, מתוך הערכה משותפת, אני חייב להגיד, לגבי הכישרון שלו, לגבי הניסיון שלו, המיומנות שלו. אני לא רוצה להיכנס לכל אחד ואחד מהשיקולים. תאמין לי, זו הייתה בחירה קשה, והיא הייתה אמיתית. מה שאני אומר לך כאן זה לא מן השפה אל החוץ. ובהחלט התלבטנו לגבי המועמדים, ואני יכול להגיד לך שהתלבטנו לא מעט לגבי מריו בלכר, דווקא משום יכולותיו, לא משום חוסר יכולותיו. כן. יא, אני לא מגביל אתכם, אתם יכולים לשאול אותי על כל שאלה. כן, כן. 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 Yes, of course. We considered Professor Tzadkar, we considered Professor Zilberfarb, we looked at others. We didn't invite them for interviews, but we looked at a lot of people in the local market. You asked me what is the consideration? Before anything else, intellectual excellence. This is one job in which you need people who really understand the global economy, monetary systems, financial systems. I believe that Professor Yaron and finance minister agrees with me, has that intellectual capability. Not many people are mentioned in decisions of Nobel Prize committees as having affected the thinking of a Nobel Prize winner in economics. Professor Yaron
has that distinction, but I think beyond that, it's very clear from our conversations with him that he understands the underlying currents that are affecting now the world economy. We're not an island. Israel has unique capabilities, unique features, but we're part of the global economy. And this means, I think this was, for us, the overriding thing. The other thing is, there's a limiting factor. You need to know Hebrew. It helps. Okay. כן, גם סטני פישר לא חי כאן ב-20 שנה האחרונה, אבל בחרנו אותו. נכון, ועכשיו הוא יעתיק את מרכז חייו בחזרה, הנה, זה ברור. היא צריכה לאשר, אני חושב שיש בעיה בהבנה מהו התפקיד של הוועדה הזאת. היא לא מאשרת כישורים, היא מאשרת כשרות. היא לא מאשרת כישורים. והיא לא בוחנת את ההחלטה של שר האוצר ושלי או של כל גורם שמביא בפני המועמדים. בסך הכל בודקים, יש עם נקייה כפיים, לא שום דבר אחר. כן, בבקשה. כן. בטח שיש. שר האוצר, אתה רוצה להגיד לזה? יש מנה. הורדה, הפחתת מיסים. תהיה עוד הפחתת מיסים. זה הכיוון. אתה רוצה לקבל יותר מס, תפחית. אנחנו מקבלים, כל הצעה תתקבל בברכה. כן, מי עוד? כן, תשאלו. סליחה? אני מוכן לענות לכל השאלות שלכם, אני רק אומר לכם, אני לא מגביל אתכם בנושאים, אתם יכולים לשאול על מה שאתם רוצים. תתקשרו למערכות שלכם, הם יזרימו לכם שאלות מביכות, נו, תעשו משהו. תמיד רוצים מסיבת עיתונאים, למה לא מדברים? הנה אני מדבר, אני אתן לכם זמן להתקשר למערכות, תוכלו לקבל את כל השאלות, כל העקיצות, כל הדקירות, הנה, עד בזבזות ההזדמנות, אנחנו מושכים כאן זמן כדי שתוכלו לשאול. כן, רגע אחד, אתה התחלת לשאול, בבקשה. רק תזכיר לי את שמך. אני קבעתי נועל, וזה כבר נועל שאני מחזיק בו שנים רבות, לא להיכנס לדיון, לא לפולמוס בכלל, לדיון על שערי הריבית שנקבעים על ידי נגידי בנק ישראל. זה יכול להיות מצב קיצוני שאני אפר את זה, אבל לא זכור לי שעשיתי את זה עד היום, אני לא מתכוון לעשות זה היום. שמעת על עצמאות בנק ישראל? אני מנסה לכבד את זה בדרך כלל, כן. זה לא אומר שאי אפשר להגיב, אתה יכול להגיב, אבל אם אין צורך חיוני, אל תעשה את זה, כן. נו, קיבלת משהו מהמערכת? טוב. כן, בבקשה. לא, אני לא מעורב במינוי של מפכ"ל, ולא מתכוון להשתתף בזה בשום צורה שהיא. לגבי הרמטכ"ל, שר ביטחון ואני נדון על כך, דנים, ונדון על כך בימים הקרובים, אני מניח שנפרסם החלטה, כן? יש דדליין? אנחנו יודעים מתי הרמטכ"ל גדי איזנקוט מסיים את שירותו. סליחה? זה לא קובע בכלל, זה לא מושפע, ואחד לא קשור לשני. אולי כן, אולי קשור אם נאלץ להקדים את הבחירות, אבל הדיון מתקיים לפני עצמו, כמו שהתקיים כאן עם שר האוצר, ביחס למועד נתון של סיום תפקיד של המכהן, או המכהנת, במקרה של נגידת בנק ישראל. כן, בבקשה. היא מיותרת, כן. שר הביטחון עושה את תפקידו, ואני חושב שמותר לשרים, לא הייתי אומר חובתם, להעיר את הערותיהם, אבל לצורך זה יש כמה קבינט. אפשר להגיד או לומר כל דבר, אבל הדיון בקבינט הוא לא סתם. קודם כל הדיונים הם רציניים מאוד. ואני חושב ששר האוצר וכל מי שמשתתף בהם יכול להעיד על רמת הרצינות שלהם.
אני לא אומר את זה שוב עם השפה הלאומית. דיונים יסודיים שבהם מעלים הזוויות השונות, והשרים הם לא, הייתי אומר, הם לא פלקטים. ואנחנו הרבה פעמים מעריכים את הישיבות האלה, ואני מקפיד על כך כדי לאפשר באמת לאנשים לשאול שאלות, שואלים שאלות מאוד אינטליגנטיות, מאוד נוקבות, והרבה פעמים מעשירות את כמה האפשרויות שלנו שבהם מולם אנחנו מתמודדים. לכן אין לי שום בעיה של הבעת דעה, לדעתי שר ביטחון עושה את תפקידו היטב, אבל זכותו של כל שר להעיר את הערותיו או להשיג את השגותיו, או לעשות את זה בתוך הקבינט, בפנים, לא בחוץ, בפנים. אנחנו יוצאים החוצה, צריכים ללכת במדיניות אחודה. זה התפקיד, זה המשמעות של אחריות קולקטיבית. כן. ראש הממשלה, האם נכון שם... תבסתי... בבקשה, שלא יגידו... לא, את מדירה את נשים. יש כאן הדרת נשים על ידי נשים, אני חושב שזה דבר... אדוני, אולי טיפה התייחסות על רצועת עזה, אדוני? השאלה, הוא ישאל את השאלה, ואחר כך... השאלה שלי בעניין הפיגוע בברקת, שני יהודים נרצחו, המרצח עדיין לא נתקל, מה הממשלה הולכת לעשות? מהדיווח שקיבלתי, אני אענה על זה. זה קשור לזה השאלה? השאלה השנייה קשורה לכמה זמן יימשך המצב הביטחוני שעוטף עזה. הוא נמשך כבר כמה חצי שנה כבר? הבוקר, מהדיווח שקיבלתי הבוקר, אני מעריך, כמובן הערכה, שלא ייקח הרבה זמן עד שיתפוס את המדבר הזה. זה צריך. פשוט קשה לתאר את הבהמיות של זה, את האכזריות הזה. להביא לכפיתה של אישה ולראות בה, כשרוצחים בכלל, אבל אנחנו נתפוס אותו. ואנחנו נמצא את אותו דין, שלא יהיה שום ספק. זה הדבר הראשון, החשוב ביותר. כמובן, בודקים את המשפחה ובודקים את היישוב וכדומה. כל מה שקשור בזה, אבל קודם כל, נתפוס אותו. זה דבר ראשון. לגבי המצב בעזה, תראו, אנחנו מנסים להביא לפתרון שיחזיר את השקט והביטחון לשובי עוטף עזה. אנחנו פועלים מעט לעט שאנחנו צריכים לפעול מול פגיעה בנפש שהייתה לנו, וגם בנסיבות אחרות פעלנו בתקיפות רבה מאוד. בגלל הפעולה שלנו יש איזשהו, הייתי אומר, זהירות בצד הפלסטיני, ואני חושב שגם הם מבינים שאם יתלקח כאן עימות, אז המחיר שהם ישלמו יהיה גדול מאוד. אני אומר את זה באחריות. גדול מאוד. ולכן אנחנו לא רוצים שהמצב הזה, מצב של, נקרא לזה, בעירה נמוכה, תרתי משמע, כן. המצב הזה יימשך. אנחנו עומדים על כך שזה יסתיים. מנגד, הם נחנקים. למה המצב הזה נוצר? כי בינינו, כי אבו מאזן חנק אותם, חונק אותם כלכלי. ואז הם מתפרצים על ישראל. מפחדים, אז הם לא מתפרצים ממש, הם מתפרצים חלקי. ואנחנו לא מוכנים לשאת את המצב הזה, והם יודעים את זה. ומנגד, יש ניסיונות להגיע לפתרון מעשי שיעצור או יפסיק את החנק הזה. אני חושב שצריך למצות את זה. אני עושה את זה חרף ביקורות וכו'. אני מנסה להגיע לפתרון שיחזיר את השקט והיציבות. אני לא סס לפתוח במלחמות מיותרות, אם אין לך ברירה לפעמים אתה נלחם בכל הכוח, אבל כשיש ברירה ויש עוד שיקולים ועוד גזרות ועוד עוד אתגרים, אני חושב שהדרך שאני נוקט ושהקבינט מגבה היא הדרך הנכונה. זה ראש הממשלה. כן. שתי שאלות מאולפן רשת ב', לבקשתך, שאלה ראשונה... לא לבקשתי, אני חושב... לבקשתי, כן. אני רציתי להגיד, אתם כל הזמן טוענים, הוא לא מוכן לעמוד, לא מוכן להתייצב. לא, נראה לי שכולם נהנים כאן. אז לגבי ההתבטאויות האחרונות של סינואר, האם יש איזשהן שיחות איתו בעקבות זה, או אמורות להיות? ושאלה נוספת לגבי הקדמת הבחירות,
האם החקירות שאתה מעורב בהן הן חלק מהשיקולים בלהקדים או לא להקדים את הבחירות? כן, התשובה לשאלה השנייה שלך היא לא. אני לא אומר שאני לא חושב ולא מנסה להבין כל מיני דברים שמתרחשים, אבל זה לא השיקול, זה פשוט לא השיקול. יש כאן שאלה מעשית, דנו איתה בראשי המפלגות בישיבה השבוע, וזה באופן מעשי, אנחנו יכולים להמשיך לקיים את זה בשנה, שכולם יודעים שבסוף השנה יש בחירות, איך אנחנו עושים את זה בלי שהיציבות תתערר מאליה, ואנחנו מנסים לעשות את זה. בדרך כלל, אגב, תופעה שקיימת בכל ממשלה, כל אחד מכיר את זה. בדרך כלל הממשלות לא מגיעות לשאלה הזאת, כי הן נופלות לפני. ראש הממשלה, לגבי סינואר? ראש הממשלה? אני לא חושב שאני צריך לקרוא את הרעיון של סינואר כדי להבין מה מדליק אותו. אדוני ראש הממשלה, אדוני ראש הממשלה, אדוני ראש הממשלה, שתי שאלות. עד כמה? כן. עד כמה החקירות משפיעות על התפקוד שלך, ואם יש לך הערכה למועד סיומן, שאלה ראשונה. שאלה שנייה, דובר אתמול שחוק פונדקאות לגברים או לזוגות גאים לא יעלה בסופו של דבר, למרות שאמרת שתתמוך בו. קודם כל, זה דווח הבוקר, ואני שמעתי על זה קצת לאחר מכן. אפילו, איך אומרים, בחמר הגשה, שטרם מספיקותי, אפילו לבדוק את זה. נדאג שהוא יעבור? קודם כל, נראה במה מדובר, אני לא יודע אפילו מה מדובר. זה אחד. דבר שני, שאלת איך החקירות משפיעות, יעידו חבריי, השרים, כל מי שבאים לדברים, שאני מתפקד היטב, אני עובד הרבה, ולא מוריד את עיניי מלוח המטרות שלנו, תרתי משמע. ואני עושה את מה שצריך כדי לשמור על ביטחון ישראל, לשמור על כלכלת ישראל, לשמור על האינטרסים החיוניים ביותר של המדינה, אף אחד לא טוען אחרת. גם לא נכון. ראש הממשלה, האם נכון שאייל זמיר הוא המועמד שלך לרמטכ"לות וששר הביטחון חולק עליך? בנושא הרמטכ"ל, אני אמרתי שאני אדון. אני אדון עם שר הביטחון ואנחנו נגיע להחלטה. היא מייצגת את כולם. כן, יש עוד מישהו שם. איתי, כאן, כחול שאל. נפגשתי היום עם סגן ראש ממשלת רוסיה, באנה במסגרת מערכת היחסים, הוועדה המשותפת שיש שם לקידום היחסים הבילטרליים, הדו-צדדיים בינינו לבין רוסיה. היחסים האלה התקדמו מאוד בשנים האחרונות, וגם התקדמו כתוצאה מהביקור הזה, אבל אני לא מכחד, וגם פתחתי את דבריי, אמרתי, אני חושב שהשאלה של ה-S300, הפעילות הלגיטימית שלנו בסוריה נגד איראן, גורותיה, שמכריזים בריש גלי שהכוונתם להשמיד אותם, זה פעילות שאנחנו כמובן מחויבים לשמור על ביטחון ישראל, ואני חושב שאפשר להגיע שכל טוב ורצון טוב לפתרון שיאפשר את המשך התאום הטוב בין צבא רוסיה וצה"ל, שסיכמתי עליו עם הנשיא פוטין, ומנגד לשמור גם על ביטחון ישראל. ולכן אנחנו נמשיך לשמור על ביטחון ישראל. אמרתי את זה אתמול